בגדים מחלק 3, סליחה לחברה. אני נח לי פה באוויר, בזה של אמא ואבא, ואני מת מהיפוץ באמת. טוב, אז אין המנורה הזאת. וואי, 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 חברים, אתם לא מבינים איזה מכה קיבלתי, אני לא זורק. נפלתי הרגע מהמיטה, והמצלמה התחבא לי, והצלחתי לעשות שתי חלקים, ויואו, לא נורא. רוצים, אבל זה לפחות מה שקרה לי, כן, זה, אבל לא נורא. בואו נמשיך, והנה אני צלם, עזוב. וכן, אני מצלם עם טלפון. יום, מזיע, נראה לי שניכנס למקלחת. אוקיי, בואו ניכנס למקלחת. טוב, אז מסתבר שמיכל שם, תופסים לי פה הכל, ואני הולך עכשיו לאכול, ואני אחזור לכם שאני אסיים, ושמיכל תסיים להתקלח. ביי יוש! סבבה, יוטיוב, אני עכשיו הולך להתקלח ואני מה זה מפחדת, אני לא יודע איך... יו, שיט, יש לי פיפי דחוף. טוב, קודם כל להתקלח. נראיתי פה. שיט! אוקיי, אני אצלח שתפתחו לי וביי. פתחו לי את הדלת ועכשיו אני מתארגן למקלחת ואני אחזור אליכם.